שלום, אני נתן שרנסקי, נולדתי ב-1948 בברית המועצות. בגיל 29, בגלל הפעילות הציונית שלי, נכנסתי לבית סוהר והייתי שם 9 שנים. חצי מהזמן הייתי לבד בבידוד, ו-405 יום הייתי בצינוק. אז יש לי קצת ניסיון איך לשרוד בידוד, ואני רוצה לתת לכם 5 עצות. עצה מספר 1. למה אתה יושב בבידוד? תזכיר לעצמך זה כל יום. הזכרתי לעצמי כל יום שאני חייל ויש לי תפקיד. גם אתם תזכירו לעצמכם שיש לנו מלחמה גלובלית ויש לכם תפקיד והרבה תלוי בהתנהגות שלכם. עצה 2. אל תבנו על זה שעוד מעט זה ייגמר. זה לא תלוי בכם. אחר כך יש אכזבה וזה מחליש אתכם. אני בבית הסוהר ידעתי זה לא תלוי בי מתי הם ישחררו אותי. אבל ידעתי שזה תלוי בי ואם אני אשאר איש חופשי. תבנו תכניות שאתם שולטים בהן. נגיד, תוך 3 ימים אני אקרא סוף סוף את הספר שכל כך רציתי. אז אתם שולטים בחיים שלכם. עצה מספר 3. אל תוותרו אפילו לרגע על חוש הומור שלכם. אני אהבתי מאוד לעשות צחוק מסוגרים שלי, ולהזכיר לכם שכל עוד שאני יודע לצחוק עליהם ועל עצמנו, אני איש חופשי. הנה למשל, שלחו לי רק עכשיו בדיחה. לאור הפניות הרבות, משרד הבריאות מבהיר שרק חתונות מבוטלות. כל מי שנשוי ממשיך בינתיים רגיל. עצה מספר 4. תחשבו על התחביב שהיה עוזר לכם תמיד. התחביב שלי היה לשחק שחמט. ידעתי לשחק שחמט בלי לוח, בראש. אבל אתם לא צריכים לשחק בלי לוח. אולי תשחקו שחמט עם לוח. אולי תשאירו, אולי תרקדו, או אולי אתם יכולים לסרוק. זה הזמן שלכם לגנות מרחיים קצת. קצה מספר 5. גם מספר 1, 2, 3, 100. תזכרו כל הזמן שאנחנו עם אחד. תרגישו קשר שלכם עם כל מי שישב בציון וכל מי שעדיין לא ישב בציון. רפואה שלמה לכל החולים, נעבור זה ביחד. עם ישראל חי.